שלום לאילן עמית, מעצב שיער ללייבלם. אהלן. אהלן. אתה פגשת את נועה היפה שבוע שעבר. ספר לנו איך היא הגיעה אליך. לא הגיעה אליי למספרה עם שיער טבעי, לא צבוע. שיער מטולטל, מעט מקורזל. טבעי, אתה אומר, הצבע שבו היא נולדה. הצבע שבו היא נולדה, אכן כן. לא עושה מה רע בזה? אחת שלא עושה שינויים, לא יותר מדי שינויים. רע, אני לא אמרתי שרע. אוקיי. תמיד אפשר לשדרג. ספר קצת על... השיער לא היה גזור בצורה אופנתית. באמת? כן. הוא היה גזור. לא בצורה אופנתית, אבל הוא היה גזור. מין קצוות כאלה מדי פעם. נועה לא אחת שמבקרת במספרות. בעלה מגיע אחת לשבועיים. כמה היא צריכה להסתדר, אתה יודע, הוא בא לשבועיים שישי שבת. היא אוספת את השיער ומחייכת. אבל פה אתה טועה. נועה צריכה להסתדר בשביל עצמה. בשביל ההרגשה האישית שלה. הנה, קיבלת לייק. לאו דווקא בשביל הסובבים שלה, תמיד ההרגשה האישית שלה. אז הנה, אילן, הבאנו את נועה היום בשביל יום פינוק למענה. נכון. בוא תפזר את השיער, תראה לנו את הקסם שעשית. אז זהו, שאת הרוב עשינו במספרה. כי אין לנו מספיק זמן בתוכנית כדי לגזור ולצבוע ולפנפן. אז בואו... סיפרנו את נועה... ססמי פתח. סיפרתי את נועה תספורת אופנתית. וואו. משהו שהיא כן יכולה להסתדר איתו גם בבית. קר פרי, לא להתעסק עם זה יותר מדי, אוקיי? יצרנו לה מראה עם הצבע, מראה מאוד מאוד עדין, כדי שייתן לה קצת רענון בצבע. את הגוונים שמת רק בסוף. נכון. שזה למה? כדי שלא ישעבד אותה, לבוא ולצבע את השיער כל שבוע, כל חודש במספרה. הבנת? הרי אם שמים מהשורשים, אז תמיד מתגלה. עכשיו ככה, השיער יכול, נכון? נכון, להתארך. בהחלט כן. להתארך ו... בהחלט כן, זה עדיין, המראה הוא מראה טבעי, מעט בהיר בקצוות, משהו שקורה באופן טבעי, כן? עם השמש הישראלית. והטלטלים האלה זה בייביליס שאתה עשית? הטלטלים זה סוג של פינפון בשיער, מה שנועה לא נוהגת לעשות בדרך כלל. מה למדת, נועה? אבל זה יוסיף למראה גלאמר. אמרתי שיפה לגמפן. וגם הפינפון בקצוות. אבל עדיין נשארנו לנו קצת משהו לעשות פה. אוקיי. כדי ליצור לה את המראה היותר הוליוודי. בוא, אם לא נתחיל הרי גם לא נגיע לזה, אז בואו נעשה. אנחנו עדיין קצת נדלל את הקצוות, ניצור יותר נפח בשיער, נשתמש במוצרים הנכונים. תראה לי למשל מוצרים נכונים. אוקיי. למשל, לנועה, לפני התספורת השתמשנו ברילקסינג באונס, זה חומר שבעצם עוזר לי לשלוט בשיער המטולטל והמקורזל שלה כשאני גוזר. כי השיער נוטה להתקרזל, אוקיי? נשמע, אתה מדבר ולא עובד, אני אוהב לראות... שעובדים. עבודה. הבנתי. ולאחר מכן, לאחר הצביעה, השתמשנו בעוד מוצר שעוזר לי ליצור הגנה על השיער מפני חום, חום של הפן. כן. אוקיי? וסיימנו עם הסרום שיוצר פריז קונטרול. אנחנו לא רוצים שזה, הרי יש המון לחות בארץ, אוקיי? והשיער נוטה להתקרזל חזרה למצב הטבעי שלו. אז מה אתה שם? פריז קונטרול, מוצר, סרום שהוא פריז קונטרול, הוא... שעוצר, אומר לשיער, עצור! הוא לא אומר לו עצור, הוא מונע ממנו מלהתקרזל בחזרה מיד. יותר. מיד. ואת אוהבת? את אוהבת? או שאת אוהבת להיות מקורזלת? אני אוהבת גם וגם, ואני אוהבת את הטלטלים שלי. בוא נדבר קצת על המקור, על המקור. באדמונטון הרי זה שלג, משהו כמו 7-8, כמה? זה כפור. חודשים בשנה? משהו כזה, כן. איפה זה אדמונטון? אדמונטון זה ליד האסקימוסים. הבנתי. זה ממש ליד האסקימוסים, האינדיאנים והאסקימוסים, נכון? יש שם חוות של אינדיאנים או אסקימוסים, אני לא זוכר בדיוק, אבל נורא קר. זה מה שאני זוכר, ומכוניות בלילה מתחברות לחשמל. רגע, אתה היית שם? אין מקום על הגלובוס של אופנתי. מחממים את המוסכים של הרכבים. בדיוק. הרי הרכב, הדלק קופה והלך עלינו. אני רואה שאתה מדלל את הקצוות. נכון, מרקר את המראה. כדי שלא יראה בולקי מדי, שלא יראה כבד בקצוות. תראי, גם ככה מהממת. אני משאיר אותה בידיים שלך, אילן, ואנחנו נחזור בעוד כמה דקות לקחת אותה ולראות מה השתנה. אבל חשוב גם לציין, כן? המשך טיפול. אנחנו נדבר על המשך טיפול אחר כך. נהדר. להתראות. להתראות. אילן, היי נועה. אני שבתי אליכם. ספר לי מה התחדש, היא נראית נהדר, נועה. תודה. מה שהתחדש זה כמעט סיימנו את המראה. כן. אני עכשיו אסיים, אני אשים לה מעט סרום, כמו שאמרנו, למנוע את הקרזול. ואחר כך אני אמליץ על מוצרים להמשך טיפול בבית. עכשיו אני רוצה שתמליץ לי על... תן לי 3 טיפים. איך היא יכולה להמשיך את הטיפול בבית ולהמשיך להיראות ככה זוהרת ויפה? מעולה. כמו שעשית אותה פה. אני רוצה שהיא תמשיך לחפוף עם שמפו, שיבולת חיטה ודבש. מסיבה אחת פשוטה. שמטעים. נכון? גם טוב. ואני רוצה שהיא תסיים עם מסכה אינטנסיב מסק, כמו שזה נשמע, מסכה אינטנסיבית. בכל חפיפה? בכל חפיפה. בכל חפיפה את השמפו הזה, ואחר כך מסכה. נכון, מסיבה אחת פשוטה, שהשתמשנו עם צביעה בקצוות,
זה עלול לייבש את השיער, ואנחנו רוצים לשמור על טקסטורה נעימה תמיד. החכמתי, אני מקווה שגם ואני רוצה לתת לנועה מתנה. מתנה. כן. שהיא תיקח איתה הביתה, את הקרם לטלטלים, את הקלקרים. כדי לעצב את הטלטלים בצורה טבעית, ולא כמו שהצבנו היום, בצורה של פן. הבנתי. אז זה שלך. תודה רבה. יפה, תהני. לא רק התפנקת, גם קיבלת מתנות. תודה רבה. תודה רבה לכם. נועלה. אנחנו נפגשים עוד מעט. והנה הגענו סוף סוף לליפתן, למנה שאני הכי אוהב בתוכנית. ולידי מלני, אמא של נועה ששלחה אותה ליום הפינוק. את חושבת שזה מספק להבין? לגמרי. וגם לך. גם לי. זה ממש כיף לראות אותה. תכף נראה אותה ונראה אם זה כיף. אז אני רוצה להזמין אלינו את נועה אביטל. נועה, בואי אלינו. בואי מלכה, בואי. איך אני אוהב לשמח אנשים שמשמחים אנשים אחרים. מגיע לך. אמא, תביא חיבוק. הן נבוכות, הן מהממות. תודה רבה, אני רוצה להגיד תודה לאנשי השיער, הטיפוח, האיפור, הבגדים, לכולם שהקדישו זמן ומחשבה כדי שנועה שלנו תוכל ליהנות בשעות האחרונות.